חזרנו. מנכ"ל פייסבוק מרק צוקרברג מנהל בשעה זו את יש שיאמרו קרב חייו, ומגיע הלילה לקונגרס האמריקני לתת עדות במסגרת השימוע בעקבות פרשת הדלפת המידע. כתבנו בן זיגדון, לילה טוב. לילה טוב. אנחנו מדברים סוריה, זה מה שמעסיק אותנו. בארצות הברית משהו אחר מתרחש בקונגרס. מנכ"ל פייסבוק, מרק צוקרברג, מגיע לוועדת מערכת משפט ומסחר של הסנאט, מעיד שם עדות דרמטית בכל מה שקשור לפרשת קמברידג' אנליטיקה, הפרשה שבמסגרתה הודלפו 87 מידע על 87 מיליון משתמשים, 47 אלף מהם ישראלים. אנחנו רואים באמת משהו... את התמונות בשידור חי עכשיו, כן, מתוך זה, השימוע. זה משהו מעניין העניין הזה. הבן אדם, צוקרברג מוגדר כבן אדם החמישי בעשירי העולם, זאת אומרת, זה בן אדם מאוד מאוד חזק. עם זאת, אפשר לראות שם משהו דק טיפה בדמות שלו, הוא מעט לא בטוח, טיפה מזיע, ואפשר להבין את המעמד, כל המצלמות עליו, כולם עכשיו מניחים את כל כובד המשקל על העניין הזה, מנסים להבין יחד איתו בעצם איך פייסבוק הולכת להתמודד עם העניין הזה. אם נלך רגע הצידה לעניין המשקיעים, הם ברגע שהם רואים את העדות של צוקרברג, הם דווקא מרוצים מההופעה שלו בקונגרס ואומרים... מרוצים? הוא נראה די לחוץ. הוא נראה לחוץ, אבל הם דווקא מרוצים, כי סך הכל הוא מספק תשובות, הוא עונה לחברי הקונגרס שמתיחים בו האשמות. רואים באמת את גרף המניה כרגע. מאז שהתחיל הנאום, כמעט 5%, זה בהחלט יפה. מה צוקרברג מציע על הפרק? הוא תומך בחוק המודעות ההוגנות, שזה אומר בעצם להשית איזושהי רגולציה על מודעות פוליטיות באינטרנט. הוא אומר, כן, בוא נלך יד ביד, כשמתיחים בו עוד פעם את האשמות, ואומרים לו, אתה תפגע בפרטיות שכולנו. הוא מסביר, חבר'ה, אנחנו התחלנו את החברה הזאת במרתפים של מעונות האוניברסיטה, זה צמח מאוד מהר, ברור שיהיו שגיאות. סך הכל, הוא נראה מאוד לחוץ עוד הפעם, טיפה מזיע, אפשר לראות בתמונות. הוא באמת חושש מהמעמד, הוא לא רגיל לכל כך הרבה פוקוס, אבל הוא מגיע כאן באמת בצעד חסר תקדים. כן, בן זיגדון, תודה רבה לך. נהלה טוב. תודה.